בערב טוב, בערב בתוכנית. רפול ולוי מתווכחים. ובלטה! מה פתאום, זה בדיוק כמו הערב. ויצמן וערפת מחפשים רעיונות. באנו לעלות רעיונות חדשים לזה המתן, אז אני מבקש תהיה עם ראש פתוח. יאללה. שרנסקי קורא הודעה. כל הזמן מאשימים אותי סתם, רק בגלל שאני רוסי. ולסיום, חרג'וק אורח. אוקיי, אני מתחיל במופע המשעשע שלי, שימו לב. וחיית לחרשות. תגובה ראשונה ממרץ על האשמות מבקרת המדינה, כי נציגי היו מעורבים בפרשיות שחיתות במשרד החינוך. ממרץ נמסר כי מדובר בניסיון אותנטי של המפלגה להפסיק עם ההתנסעות ולהתקרב אל העם. השגריר הישראלי אמר בתגובה לפרשת הריגול האחרונה, אינני מגה מגם ואינני מגה חך, אבל אינני מגה נקלום וגם לא מגה בשום אירוע, אך אני לא מגה את שמו של המגה רל, סליחה, המרגל. בפרוס עלינו יום העצמאות 49, אני רוצה לומר שהגענו למה שהגענו בזכות כוחו של צה"ל. ולעולם הערבי אני רוצה להזכיר שיש לנו את צה"ל, ומילה שלי הוא קורע אתכם לגזרים. במילים אחרות, אסד וכל השאר, תיזהרו, איציק מחכה לכם. ידו הארוכה של צה"ל תבדוק את כל מי שאיז להתנכל לנו. התמסק חיילים לא מחליפים גרביים, כי כל התקציב נגמר. טנקיסטים יורים בכאילו, והחי"ר יורה בום קלח. מטוסים מדודלקים ומים, כי כל התקציב הלך. יש לנו עם נפלא, ארץ נהדרת, כל הכבוד לצה"ל. אני מסכים איתך דוד, בסימפוניה החמישית של בטהובן יש אכן שימוש מעודד בצ'לו ככלי דומיננטי. מה שהיווה חידוש בתפיסה האומנותית. מבחינה זו היו כבר ניצנים ביצירות לכלי מיתר של מוצא. הרביעיות של שוסטקוביץ' אל וריאציה מודרנית על הנושא. בחירות לכלי קשת למשל. אוי, הנה באים, חזר. היי חבר'ה, מה המצב? מופלטו! אז באה תרנגולת ואומרת למה, ואז הוא חכם גדול לצעוק עוד יותר מופלטו! מה פתאום, זה בדיוק כמו הערבים. הם צודקים. אין מה לדאוג בקשר אליהם. תרשום שהם נשארים בממשלה. אוקיי, בוס! אוף, כמעט תפסו אותנו. איפה היינו? שום דבר לא עוצר את החרד של דוסל. הוא הולך והולך והולך, גם כשכל היתר נעצרים, הוא ממשיך ללכת. הוא הולך כשיש צפירה ביום הזיכרון לשואה ולגבורה. הוא הולך גם ביום הזיכרון לחללי מערכות ישראל. הוא הולך כשצריך להתגייס. הוא הולך אפילו כשהחוק מנסה לעצור אותו. הוא הולך והולך והולך והולך. ולאן הוא הולך? מה הולך? הוא רץ! הוא רץ לעשות מנגל! טעים! שום דבר לא יעצור את החרד של דוסל, אבל ממש שום דבר. ערב טוב. לקראת יום העצמות 49 באה לנו טובה. הייתי רוצה לספר לכם את האמת, את כל האמת, ורק את האמת, כיצד הוקמה המדינה. זה הרב שח שליטה, האבא הרוחני הראשון שלנו כשהיה עוד צעיר. הוא עמד שם הרב שח ואמר, בבייזלי ייסדתי את מדינת היהודים, כי אם תרצו, אין זו אגודה, אלא שס. ואז החלו העליות הראשונות לתורה, עלייה ראשונה, עלייה שנייה, והם הקימו מיד את ישיבת דגניה. בראשם עמד הרב הידוע הראשון לציון א' ד' גודון לבית סוויסה, והם, החלוצים החרדים הראשונים, הניחו את התפילין ושרו. כאן בארץ חמדת אבות, מקיימת כל תרי"ג מצוות. פה נקים מדינת הלכה, עם הרב הסליט את ברכה. לכן, מיד התגייסנו להפרחת השממה. אברכים פשטו עליהם מכזרועל ושמו עליו מזוזה. רבבות מעפילים חוזרים לתשובה, הגיעו על ספינות ראויות לתפילת שחרית. ובשנת תש"ח, ראשי תיבות, תנועת שחרור חרדית, קם הרב המקובל גאון הדור הרב דודו בן גוריון והכריז. לפיכך התכנסנו אנו חכמי התורה, ואחרי שקיבלנו את ברכתו של הרב כדורי, אנו מכריזים בזה על הקמת מדינה יהודית, היא מדינת הלכה! ואז הוקם צה"ל, צבא הולכים לישיבות, ובראש צה"ל הוקם הפלמ"ח, ראשי תיבות, פה לוחמים מול חילונים, בפיקודו של הרב, אלוף אריה דרעי. מסביב יהו הסער, אחלה קרב אנו הולכים, למצווה תמיד אנחנו, תמיד אנו אברכים. ניצחנו,
הקמנו דור חדש של מנהיגים בעלי שיעור קומה. הגענו להישגים מדיניים בלתי נשכחים. יצרנו חיי תרבות עשירים ונפלאים. פיתחנו את הספורט והבאנו הישגים לישראל. ואחרי כל זה, הם באים ולוקחים לנו את המדינה שאנחנו לבדנו הקמנו, שלא נכעס. לכבוד יום העצמאות ה-49 של מדינת ישראל, אנו מתכבדים להציג את ברכותיהם של נשיאים מרחבי העולם. ראשון המברכים, נשיא ארהב, ביל קלינטון. שחק אותה, בילי. אני רוצה לאחל לכל הסיטיזנס של סטייט אוף ישראל יום עצמאות. הילרי, הילרי, שמעת? ישראל עצמאית. ביל? בילי? ביל? דביל. אם כך, הבה נעבור לנשיא הבא. אבו מאזן, שמעת? ישראל עצמאית. אני רוצה לאחל לכל כל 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 תושבי מדינת ישראל שיהיה לכם יום עצמאות שמח, ועד 120 אם אפשר הרבה הרבה פחות. כן, כן, תודה, בסדר. ונעבור לנשיא הבא, נשיא מיקרונזיה. תודה, בסדר, תודה רביל. הוא אומר לכו לעזאזל, מדינה אחת בעולם עוזרת לכם ואתם מסתלבטים עליה. פו! מופלטה! שלום לך גדעון, אני קצת מתרגש בגלל שזה פעם ראשונה שאני, כמו שאומרים ברדיו, ואני לא פנאט, אני לא דתי, אלא סתם בן אדם כמו שאומרים רגיל מהיישוב, אבל כמו שאומרים, כואב לי גדעון וחורה לי מה שעושה התקשורת העוינת לראש הממשלה, כמו שאומרים. מה נתפלם אליו עם הסכים? הרי הייתה ועדת חקירה, ואם בתחרות של מלכות היופי הערבית, לפני שבועיים לא הכניסו אף נציג של עדות המזרח, מה מרץ ישר אומרים שזה יהיה אמון? ואחר כך מתפלים שהשד הדתי, כמו שאומרים, גדעון, יוצא מהבקבוק. אני, תאמין לי, גדעון, גדלתי עם ערבים, גדעון, אני מכיר אותם. הרי היועץ אמר את דברו. אז מה, ככה קמים ועוזבים מחנה אימונים? אין אחריות, מאיפה נביא? מה, אין חוסן, גדעון, מאיפה מצא? שאלו את קפריסין, כמעט כל הערבים, מה? אני אגיד לך, גדעון, הם חמאס, חמאס, ובגלל זה אם ראש הממשלה לוקח את הילדים לחול, זה לא אומר, כי גם רבין, זיכרונו לברכה, אני אומר, זיכרונו, קשה, כל כך כאב לנו, השם מקום דמו, אמן, הוא לא שיחק טניס, לא, והם בכלל הערבים לפני 67 חיו כמו כלבים, כי מי שחוטב עצים, שלא יתפלשו כאן בבוקר עם פשפשים. ואם אתה שואל אותי, גדעון, אז יש רק פתרון אחד, רק פתרון אחד, עונש מוות, עונש מוות. מר ברק, איך אתה נערך לבחירות הפנימיות במפלגת העבודה? Well, sir, I think that we have to tell the truth in the face and not to hide behind empty promises. כן, אבל מר ברק... With all the respect to Mr. Netanyahu, I think that Israel must face the reality by having a peace conference with President Arafat. I do believe in it. אודי. With your permission, I prefer that you will refer to me as Mr. General Barak. אבל למה? תגיד לי, למה באנגלית? I don't know. באנגליה הם דיברו אנגלית וזה הצליח למפלגת העבודה שם. הללויה, בלר. הללויה. כל הזמן מאשימים אותי סתם, רק בגלל שאני רוסי. פה במדינה לא נותנים לשום עלה מרוסיה להגיע לתפקיד חשוב. מההתחלה חיפשו במה אני לא בסדר. ואיך להשפיל אותי? כי המדינה הזאת היא מדינה גזענית. בחיים לא ייתנו לי להיות שר בממשלה. אנשים אומרים, מה פתאום שהרוסי הזה יהיה שר? בשם כל העלים מרוסיה, אני מרגיש מאוד מאוד פגוע. זה בסדר, אין שגיאות כתיב. רגע, אתה לא חותם? אני? למה? הנודניק לא עוזב אותנו. שיון, אולי נעשה ממנו שולחן המפלגה? השתגעת? הוא יקשיב לכל השיחות שלנו. אולי... ארון המפלגה. הוא יקרא את כל המסמכים. רגע, יש לי יותר טוב. עפיפון המפלגה, שיעוף. עפיפון, האם המפלגה? קלמר המפלגה. רגע, יש לי את הכי גדול. עציץ המפלגה. מעולה! עציץ גדול, גדול, אהוד. שימון. שימון. אהלן חבר'י, התקבלתי, מתי אני מתחיל? תראו איזה חיים יפים מאז שכאן זכיתי, חופשה של סקי סתם כך פתאום עם שני הילדים. אך לכיף בסין מתק ולעצבן את הסד, הכי כיף שאתם שמשלמים. זה
אצלי הכל בסדר, הרגשתכם היא בטח לא שונה. אם לי הכל בסדר, אז גם לכם, כי אני זה המדינה. ראש הממשלה ורעייתו צפו השבוע בסינמטק בסרט הדני האיכותי לשבור את הגלים בלוויית 60 מאבטחים. כשנשאל דובר ראש הממשלה מדוע נדרשו כל כך הרבה מאבטחים, הסביר הדובר, 10 בחורים שמרו על הכניסות לבניין, 5 הציבו מערב בשירותים ו45 הסבירו לזוג נתניהו את הסרט. דוח מבקרת המדינה קובע כי גם צהל וגם האזרחים לא מוכנים למלחמה. בתגובה אמר ראש הממשלה בנימין נתניהו, מוכנים או לא מוכנים, מי שואל אותם? אוקיי, אחמד, אז ככה. יאסר, אחמד, מה זה חשוב? כולכם לא יודעים לשחות ואוכלים כלבים. לא, אלה שאוכלים כלבים זה התאילנדים. אז מי אתם? הפייגלך שומעים אביב גפן? לא, זה ההומואים. אנחנו אלה שתוקעים זקין בגב. נכון. הקיצר, אחמד... באנו לעלות רעיונות חדשים למסע ומתן, אז אני מבקש שתהיה עם ראש פתוח. בסדר, יאללה. אוקיי. יופי. נו, אז יש לך איזה רעיון? כל מיני רעיונות, ולך? גם, אני רק מחפש איך לנסח את זה. יש לי. מה? אני דורש שהמפה תהיה בצבע כחול ולא אדום. מה דעתך? רעיון נהדר, אחמד. למה אומרים שאתה מטומטם? יש לך אחלה יציאות. אני אדווח לביבי על ההתקדמות הגדולה שהייתה לנו בשיחות. בסוף נפתור את כל נקודות המחלוקת. רגע, ומה עם ירושלים? אוהו, התחלת? בשביל מה לגעת בנושא הזה משום מה? הרי על ירושלים ויתרנו לכם מזמן. אם דרי הזה היה בלת שכונה שלנו, הייתי קורע אותו על מה שהוא עשה. אבל אהוד, הוא נורא חזק. הוא חזק, גם אני חזק. כוס על הפנים אני הייתי עושה לו. שתי העיניים הייתי מוציא לו מהמקום. את כל הזקן הייתי תולש לו עם פינצטה. אהוד, הוא משוקן, הוא עושה הרבה דברים. הוא עושה, גם אני עושה. איפה הוא שיראה את הפרצוף שלו? ככה ללכלך את כל המשמרת הצעירה הייתי מכניס בו. אבל הוא משתולל, הוא... הוא משתולל! כן. כמה אני משתולל. איפה דרי? תביא אותו. הייתי קופץ עליו על הראש, שר לו אריה דרי הצדיק. איפה הוא דרי? הייתי תופס אותו באוזן, סובב אותו כמו תרנגול בכפרות. מה אתה עושה לי תנועות של ערוץ הילדים? הייתי שם לו אחת מיליים, שתיים משמאל. היה מתחיל לדבר כמו מקובל כדורי. דרי! מה קרה? רוצה קצת מופלט הדרי? נשארה לי מהמימון הדרי, חבל לזרוק דרי. משהו לשתות דרי? הללויה דרי, הללויה. שלום ידידיי, בוודאי שמעתם על אותם אומני צמרת המבדרים ומשעשעים את עם ישראל תמורת ממון רב בערב יום עצמאות. אני אינני אומן צמרת נחשק, אך מצאתי דרך משלי להתעשר בערב יום עצמאות. שימו לב. זהו בית החרצ'וקים, ואנחנו כאן. ג'יפה! נבור! אמא לבנה! אבא חנן! זו שכונה פאר, ולא שכונה של אורי, וכאן משפחת החרצ'וקים גרה. זה האזור, מתחת לקיון, מתחת לקיון של שרה. עושים שלום בטוח. בטוח. אבל למה? ג'יפלוטיקה שלי, אנחנו עושים מה שכל אזרח השמח בעצמאותו עושה. מנגל! כן, אבל חננוני שהוא קפוצה שלנו, אין לנו אומן אורח. נכון, חנן. איך אזרחים חופשיים של מדינה עצמאית יכולים לשמוח בלי עזריתה או בלי לנגב איזה 7 דקות פוליקר? שלום לכולכם, שמי משה, אומן. אשמח לבדר ולשעשע אתכם ביום עצמאותנו. אומן! סליחה, אתה בבוהמה ובברנג'ה? אני משה. פי, סתם אחד. איך אתה מדבר, נבו? אומן בא לבדר אותנו ולתרום לנו מכישרונו, ואתה מעליב אותו. איך אפשר להנות מאומן אם לא משלמים לו 600 אלף דולר ל3 דקות? נכון, נבו צודק. כל הכיף זה לפוצץ על אומן עורך תקציב חינוך של עיירת פיתוח בנגב. די, תנו לו צ'אנס. קדימה, אומן, תופיע. אוקיי, אני מתחיל במופע המשעשע שלי, שימו לב. יש פה מישהו מבת ים? בת ים? נמשיך. שימו לב, חבר'ה, על הצע משעשעת. חיית אחד מתעצבן עד מאוד על השוליה שלו.
אוכעס במגהץ, זורק את המגהץ וזה פוגע בטעות באשתו. אז החיית אומר, גם זו לטובה. וואו, פשוט קורע לי את המחושים. תדע, תדע משעשעת. בית עולה בלהבות, ומכבי אש לא מגיעים, איך כולם ניצלו? איך? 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 אה? הם ניצלו כמו קרטוף עלה. בוא ניתן לו הרבה יותר. החלטנו לשלם לך 100,000 דולר. אין צורך, חבר'ה, תודה רבה, זה מוגזם, תודה. כדי שתלך מפה. אבל למה, יש להם עומדי, רוצים עליהם. שני משוגעים, שני משוגעים. 200,000? פרסים, יש לי משהו על פרסים. 350,000 דולרים. רואים ידידיי, אפשר לעשות כסף רב ביום עצמות, גם אם אתה לא אומן צמרת נחשק. וגם אנחנו הרווחנו, שילמנו ים בכסף, אז יש לנו הרגשה שמינימום היה פה שלמה ארצי. גבר נופל לביוב דרך צנרת. יבא, אבא, אתה פשוט אומן צנרת. לא, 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 לא. הימח נראה כמו מדבר, חיילים לא מחליפים גרביים, כי כל התקציב נגמר. טנקיסטים יורים בכאילו, והחיר יורה מוקלח, מטוסים מדוגלקים במים, כי כל התקציב הלך. Thank you.